חברים, והיום יש לנו מלא ביצי הפתעה של קינדר של הדרדסים, הפעם באריזות של 3, שסוף הביאו אותם לארץ, איך שראיתי, ערב מאוד קניתי, ושתי חבילות של מדגסקר, כבר פתחתי 2, אבל לא בסרטון, כבר לא יכלתי להתאפק, אבל הפעם בסרטון, נתחיל עם דרדסים. אנחנו מאוד מקווים כבר לסיים עם הסט הזה. אנחנו נתחיל מאוד נמאס ממנו. אנחנו כבר סיים אותו וזהו. נתחיל עם הביתה האמצעית. כתום. יאללה, כתום טוב, זהו, ונסיים כבר. אתם רואים לפניי. ויש לנו אותו. מי שרוצה עוד מורכב מוזמן לגשת לספרים הקודמים. נוצרנו אותו כמה פעמים. בואו נמשיך. נתחילה קצת מאכזבת. לא נורא. צהוב. בוא נראה. גם זהו שטות כזו. עד כזה שכותבת בעיגולים. לא ממש מעניין. נעבור לאחרון הבית לקופסה הזו. וכמובן שהוא יהיה צהוב. אין הפתעה. אוקיי. יש להרכיב, אבל גם אותו. רגע. לא, אותו לא יצא לנו. אני ארכיב אותו בסוף הסרטון. יצאנו כבר משהו מהסריה הזו, אני אראה אותה עכשיו. ובסוף אני אראה את הכל מורכב. טוב, אז לנו יצא את הדק פטיש. פעם שעברה יצאנו אותו. עשינו רק אותו מהסט הזה. סט לא וואו, מתוך הסרטים היפים מאוד של קינדר, אבל עדיין נחמד. נמשיך עכשיו לביצים של מדגסקר. ראיתי שהם התחילו להביא מלא סדרות, כמו סמי הכבית, או מסע קטר, כל מיני כאלה. מאוד נחמד. מי שלא ראה את הסרט מדגסקר, כדאי לצפות, זה ממש יפה. לפחות הראשון. יצא לנו מחק. פעם קודמת יצא לי את המחק הזה פעמיים. נמשיך. פה, בניגוד לביצים של קינדר, צריך לצאת 3 מתוך 3 מהמתנות של מדגסקר. אבל רוב המתנות של הביצה הזו, הן לא ממש שוות. כמו מחק, או מין פלסטיק כזה. פלסטיק הזה למשל, אם יצא לנו הפלסטיק, אז זה יפה, אבל תכלס מי שאוהב את הצוגה וכאלה פחות יש לו מה לעשות עם זה. לפי דעתי זה לאוזניות. בואו נראה לכם את הסט. זה הסט, מה שיכול לצאת. מקווה עכשיו הוא בא בפלסטיק. טוב, אני חייב להגיד שהריח של השוקולדים פה הורג אותי. אני מאוד מאוד אוהב שוקולד. הריחות פה ממש טובים. ו... יש! יצאנו את גלוריה. מישהו לא ראה את הסרט. היפופוטמית, ממש יפה. רציתי אותה. מצוין, אחד משמח מאוד. נמשיך עם הדרדסים. או, עוד פעם הכתום ישר, נחמד. אבל הפעם שיצא פה משהו שאין לנו. אתה יודע, יש לנו יותר מדי כפולים. טוב, דרדסבא, גם אותו יש לי. כשהסברתי בסרטונים הקודמים, זה זוהר בחושך. אתם מוזמנים לראות אותו מורכב והכל. נמשיך. פעם רק כפולים. בסוף הסרטון נראה אם יצא לי חדשים, אם לא, אני אגיד מה חסר לי, ואני מאוד מקווה ורוצה שאולי יהיה מישהו יש מכן, יש לי משהו להחלפה. טוב, מין. פיל כזה על מסך. אוקיי.
משהו כזה, בוא נראה מה זה באמת. מסוד כזה. בעצם הפיל כותב על הלוח. כנראה צריך לראות איזה ניילון או משהו לפני. אנחנו לא נעשה את זה עכשיו, אבל זה בעיקרון הצורה. בינתיים לא יצא לנו משהו חדש. מתוך הסט של הדרסים כמובן. ומכונית. החבילה הזאת ממש לא משהו. נמשיך עם דרדסים בתקווה שסוף סוף אני אמצא כבר את הדרדס הזה. לפעם כל הזמן נתחיל מאמצעית ויוצא לנו הכתומים ראשונים. לפעם נעשה את האמצעית האחרונה. צר לי. אוקיי. גם את הסט הזה כבר יצא לי, הראיתי לכם את זה על האצבע פעם שעברה. זה די נחמד, אבל תכלס בתצוגה הוא לא פרקטי כל כך, אבל הוא כן יפה, אין ספק. נמשיך. אוי, היצר התפרקה לי, ויצאנו עוד אחד כזה, פעם של הינשוף, גם הוא יצא לי בסרטונים קודמים. כאן לא משהו חדש. יאללה, תמו יהיה דרדס. אני מאוד מאוד מקווה שדרדס חדש. אז לי כבר מעשית את זה. זה לי כל הזמן חוזרים. הנה הקטן. אני ביטר זה תתקרקר קצת. אוף! עוד עוד הסבא. מה יש לי עם עוד עוד הסבא הזה? עכשיו שלושה אריזות. כמו שאתם רואים יש המון חוזרים. הפעם אני אתחיל ישר עם המצאית. תראה לי ששיטה לא עובדת. עוד עוד הסבא. אין לי מה להגיד על עוד הסבות האלה שיוצאות ללא ערף. אם גם לכם זה קורה, אני אשמח לשמוע, את האמת שלא אשמח לשמוע שיוצא לכם חוזרים, אבל אשמח לשמוע שהתופעה לא קורית רק לי. עוד פעם, את זה שכותב. אוקיי, סוג של מין פאזל כזה, אפילו אין צורך להכיר, לא שווה. טוב, נשאר לנו שתיים אחרונים, דרדסים אחד, מדגסקר אחד, מדגסקר כמובן, אני מקווה עם זאת אלה שאין לי, בדרדסים אני מאוד מקווה למצוא גם את אלה שאין לי, ומתחילים המדגסקר הפעם. נשמור את הדרדסים האחרון, לתקווה שלפחות הסרטון הזה יסתיים במשהו אחד שאין לי. תכלס, לא תכננתי לקנות, אבל אחרי שראיתי שהגיעו קופסאות, אמרתי טוב, אולי יצא משהו שונה. אני רואה שאותו דבר. מחק, הפעם של הלברה. הופה!
יצא לי פינגווין, אם אני אותו איזה פרייבט, אבל אני לא ממש פתוח. ממש יפה. והקופסאות של המדגסקר לא יחזבו אותי היום. אני גם אראה לכם את הקודמים שיצאו לי. עוד מעט שאני אסיים. תכלס, הקופסאות ממש לא יחזבו אותי של המדגסקר. מת הקינדר שקצת מאכזבים כמות הכפולים שיוצאת לי. ו... עוד כזה של האוזניות, הפעם של גלוריה. אבל לפי מה שאני רואה זה הולך מחק, פלסטיק כזה של אוזניות ובובה אחת. אני אלך על האחרון. נשמור את הכתום מהסוף כדי לנסות ולסיים את הסרטון בטעם טוב. פה הביצה התפרקה לכמה משום מה. שוקולד לא יחסר לי בבית בזמן הקרוב. אוקיי. עוד פעם קריש פטיש, ראינו אותו מקודם. ביצה. הימנית. כמו שראינו בדרך כלל יוצאת הכתומה האמצעית. ו... עוד פעם קריש פטיש באותו קופסה. מאוד נחמד. לתקווה, הביצה האחרונה שלנו להיום, שתצא כבר דרדס שאין, בבקשה. יאללה, מספיק. דרדס, גלגמל יכול לצאת. קר משהו שאין. בבקשה, בבקשה, לא להחזר, לא להחזר, לא להחזר, לא להחזר. גם אותו יש לי. אמנם אותו יוצא קצת פחות. אבל גם אותו יש לי. יש לי בערך את כל הסט חוץ מתחת חתול שלוש פעמים חוץ מאלה שחסרם. חתול יש לי רק פעמיים. טוב, אנחנו נתחיל בהרכבה ו... טוב, חברים, לא היה הרבה מה להרכיב, זה בעיקר אותו. שתראו אותו. טוב, את גלוריה ראיתם. בגסקר גם, וגם את זה כבר הראיתי. מה שלא הראיתי זה מה יצא לי פעם קודמת. את המלך ג'וליאן. יצא לי את מלמן. ואת מרטי. מדגסקר. וזהו זה חברים. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם תעשו לייק או תגיבו יום טוב.